התחלנו דרך ארוכה של תכנון, תאומים, קבלת אישורים, כולל קבלת אישור ממנהל מקרקעי ישראל, סגירת תקציב, ותאמינו לנו, זה לא היה כל כך פשוט לקבל אישור של מנהל מקרקעי ישראל בפרויקט הזה. אבל מה שחשוב זה משפחת אישית. אחרי כל הצרות של הבנייה, ואחרי האבק שיהיה לך, ואחרי הכל יש פה משפחה, ויש פה אוכלוסייה, ויש פה דבר יפה שתשמרו עליו. דבר יפה שתשמרו עליו. היקרים, זה היום עשה השם, נגילה ונשמח בו. בתור הקבלן המבצע שסיים את כלב א' של פרויקט ההרחבה ביישוב, אני רוצה לברך את כולם שתמשיכו להרחיב את מושב אישי. בעיות עם החברה קדיש שמצאו את הקברות באזור של תכנון שלנו וקבלת אושרים על עדכון תכנון. זה בעיות אי התאמה בין מצב קיים ומצב המתוכנן. זה התחברויות לתשתיות קיימות, אבל בסופו של דבר אנחנו קיבלנו פרויקט ואתם קיבלתם הרחבה חדשה שאפשר להמשיך לבנות שם מגרשים. כאן נולדתי, כאן נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים אלפיים סופים דודיי,
כאן, נולדתי כאן, נולדו לי ילדיי, כאן בניתי את ביתי בשתי ידיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים אלפיים סופים דודיי, כאן גם אתה איתי וכאן כל אלף ידידיי, ואחרי שנים אלפיים סופים דודיי. אנחנו שמחים על הרחבה במושב אישי. העבודה התבצעה בהתאם לתוכניות, בתיאום מלא עם פיקוח ובקרה של המועצה. העבודה הושלמה לדעתנו על הצד הטוב ביותר. היישוב והפיקוח שלו פעלו מול המועצה בכל מה שנדרש. מסתכל פה ושם מסביב לעולם, יש צרות, דאגות, החיוך נעלם, אחר תראה רק שחור, כי גם זה יעבור, והכל יסתדר, כי השם יעזור. יש תקווה, נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפעם. מצד יד ביד, הקדוש ברוך הוא את כולנו אוהב, ותראה שמחר ייגמר הכאב. יש תקווה, אם נשאיר כולנו יחד, יש אמונה חזקה מכל הפחד, לא ניפול, לא נירד, כי אנחנו לא לבד, יש לנו השם. של הפרויקט מר משה כהן, שכולם טרחו ועמלו ושקדו ימים כלילות כדי להוציא פרויקט מוצלח ומבורך תחת ידם בצורה מקצועית, תוך הקפדה על התנאים ולא הכי קטנים, כדי שהרחבה תצא מושלמת. והיום אנחנו רוצים להודות לכולם, למתכננים, למנהלי פרויקטים, למרכז תכנון וביצוע מצד של משה, על שיתוף פעולה כמו יחידה אחת ועזרה אחת לשני בכל השלבי תכנון וביצוע. אנחנו אומרים תודה לכל הדיירים של משאב על סבלנות בזמן הביצוע. ובטוח אנחנו אומרים תודה למועצה האזורית מטה יהודה שעזרה לנו לכל השלבי ביצוע, לכל השלבי תכנון, לצורך קבלת כל השירים הדרושים מכל הגורמים. Ah!
מקווים שהאחווה תושלם עד הסוף בסוף, ונסיים את הבתים והכל יבוא על מקום שלום ויסתדר הכל. שיהיה לכם בהצלחה. שיהיה רצון שתמשיכו לבנות כולם ולהתבנות בעזרת השם יתברך, שיהיה בהצלחה, שנמשיך לעבוד בשיתוף פעולה. אני שמח בתור תושב מועצה אזורית מטה יהודה שיש הרחבה במושב וכן ירבו. תודה רבה לכם, משפחת חלפון. אנחנו מאחלים לכל הדיירים שעכשיו בונים בתים חדשים באזור הרחבה חדשה, שהם יבנו את הבית מלא חיים, שמחה, אושר ואושר, וכמו שאני חושבת שהכי חשוב, שלום ואהבה בתוך המשפחה. תודה ונמשיך לעבוד ביחד. Sunny